שתיים. כמו שכתבתי בתחילת הסרטון, אפשר לשים פה הרבה פירות נוספים, אפשר לשים אננס, מאוד טעים עם אננס, או ליצ'י, מנגו, פפאיה, כל מיני פירות טעימים כאלה, מלון, זה מאוד, מאוד טעים, מאוד מעשיר את, את הסלט גזר הזה. בדרך כלל שמים בו סוכר, אני מעדיפה בלי, הבננה והצימוקים, אני מעדיפה גם תמרים, אבל היה לי זמן היום לחתוך, אז שמתי צימוקים. בדרך כלל הבננה והצימוקים תמרים, הם ממתיקים מספיק את, את הגזר המתוק. אם זה לא מספיק מתוק בשבילכם, תוסיפו סוכר, טעים בין הארוחות, אפילו כארוחת ערב או ארוחת בוקר. כמובן יש את האפשרות של להשתמש בפוד פרופסור. בפוד פרופסור החורים הקטנים הם לא קטנים כמו בפומפייה. אני אוהבת את הגזר המתוק, את הסלט גזר הזה, בדק דק דק, שהגזר המגורה הוא מאוד דק, אבל זה לא כזה משנה. איך הולכתי לספר לכם? שכן שלי, אליעזר, אז כל שבת מיץ פטל בא אליו, הוא מקבל ממנו כמה גזרים שהספיקו לו לכל השבוע. אז בשבת האחרונה, כשעבדתי על המתכון לדייק אותו בשביל הסרטון, ניגשתי אליהם וקיבלתי אותם בסלט גזר הזה, צילמתי אותם אוכלים. תשמעו, מדובר פה ויש לנו פה שני סלבס, אוכלים את הסלט גזר שלי, אני מצלמת. הנה. אליעזר, קח את המנה שלי, אתה יכול לקחת? אני יכול. כן, תיקח, תיקח, אני לא אוכל דברים כאלה. מה זה, יטריות בולונזיה סטיילים? זה הרסת הגזר. אני רואה. אולי אתה יכול לתת לי גזר אחד מהסרבל שלך? בבקשה, תמשוך. מה תמשוך? תמשוך, תמשוך. מה תמשוך? תמשוך את הגזר, תמשוך את הגזר. אוי, נו, באמת. ימינה, שמאלה. אתה לא יכול, תמשוך, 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 אתה לא יכול לתת לי גזר אחד פשוט לתת לי? מה אתה כספומט? תמשוך, תמשוך, אני גם רעב. זה מרוכז בתוך הבולונז שלו. אליעזר, אף על הסלט הזה. טוב, פטל, מה אפשר לעשות? זה ארנב, כנראה של ארנבים, יש טעם אחר. זה ממש בסדר, תכינו בית.